שמולי גוברי, שמוסר את אהבתו לכולם, אנחנו מתחילים, מסתכלים לכיוון ימין, ידיים באחיזה כזאת, יד ימין למעלה, יד שמאל אחורה, יד ימין על יד שמאל של הדבריה, של מי שלפנים. יפה. ברגל ימין, מה? ברגל ימין, אנחנו מתקדמים על הקו בצד דעת הימנית. תימני בימין, תימני בשמאל. פונים למרכז, הצידה אחורה, הצידה קדימה, תף וסטור. תימני למרכז, תימני בשמאל למרכז, עוזרים ידיים, 2, 3, מההתחלה, צעד תימני, צעד תימני, 1, 2, 3, שבה, תף וסגור, תימני למרכז, יופי, ויוצאים, 2, 3, 4, חלק שני של הריקוד בסגנון אתרי, שוב מרימים ידיים וקופצים על רגל ימין, ביחד עם שיוף ברגל שמאל, ימין, 1, 2, על שמאל, 1, 2, פתח, סקל, חזור, חזרה, קפוץ, ימין, שמאל. ממשיכים ברגל ימין, צעד תימני, צעד תימני, למרכז, ציר, ושני צעדים החוץ. הכל זה חוזר כלפי חוץ, על ימין, החל בימין, 1, 2, שמאל, 1, 2, פתח, סקל, חזור, חזרה, קפוץ, ימין, שמאל, צעד תימני, צעד תימני, ציר, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה, השמש של שמולי גוברי, בהצלחה. שלוש, ו... שם זרילה בבית